את האיראנים באמצע גל ההפגנות הכי גדול שידעה הרפובליקה האסלאמית מיום שהוקמה. מה שהולך עכשיו ברחובות לא רק טהרן, ברחובות ערים שונות בכל רחבי איראן, צפון, דרום, מזרח, מערב, זה דבר שלא ראינו מאז 1978-9. לא מעט גלי מחאות היו באיראן בשנים האחרונות כנגד משמרות המהפכה, כולן דוקו ביד קשה על ידי השלטונות. אבל הפעם נדמה שמשמרות הצניעות הלכו אולי צעד אחד רחוק מדי, כשגרמו למותה של הצעירה מאסה אמיני, בשל כך שלא לבשה חיג'אב כראוי. אירוע ששם בצד אפילו את אחד הדברים האהובים ביותר על האיראנים, מונדיאל. האיראנים עצמם ברשתות החברתיות, אם נלך 4 שנים אחורה, 8 שנים אחורה, כל למונדיאלים קודמים, אז זה בערך היה הדבר שהדיברו עליו הכי הרבה. והיום אם אני הולכת לטוויטר ואני מחפשת בטרנדינג טופיקס באיראן, זה אפילו לא בעשירייה הראשונה. הזעם ברחובות הערים גובר מיום ליום, תמונות של האייתולה חמינאי נתלשות מספרים, נשים באיראן ובשאר מדינות אירופה גוזרות את שערן כאות הזדהות עם מאסה אמיני, ששערה לא כוסה כראוי. אחת התופעות המעניינות של המחאה הנוכחית זה התייצבותם של ידוענים, אגב בתחומים שונים, גם אנשי קולנוע, גם אנשי ספורט, גם אנשי מוזיקה, שמתייצבים באופן בולט לצד המחאה הזו, כולל מסתכנים במעצרים. אולי הצעד הכי אמיץ היה ששחקני נבחרת איראן לפני כחודש, במשחק ידידות מול סנגל, משחק שנערך באוסטריה. נבחרת איראן התייצבה למשחק לא עם המדים הלאומיים של הנבחרת, אלא עם חולצות חלקות. זה היה לאות מחאה ולאות הזדהות עם העם. המחאות האלה באמת מוציאות מאנשים אומץ שלא ראינו. עוד באותו משחק, הכניסה לאוהדים נאסרה על ידי ההתאחדות האיראנית. As you can see, I am basically in an empty stadium. Why is that? Because the rights to this game are held by the Iranian Football Federation. And they've decided they don't want any supporters inside this ground. They don't want anybody in Iran to see demonstrations or protesters inside the stadium. We are against the dictatorship that is going on in Iran right now, and we want all people in the world to know that we are peaceful people, and we want to demonstrate this for them. Also to make a statement that such things should stop finally after 44 years. היי שינסה לנטרל את רעשי הרקע, הוא המאמן קרלוס קירוש, הוביל את הנבחרת האיראנית לטורניר. עבור הפורטוגלי בין ה-69, זה כבר המונדיאל הרביעי. Try to, in a short period of time, to fulfill the expectations and the dreams of the Iranian fans and special the goals of the players. האיראנים משחקו בבית אחד עם שתי נבחרות שלא אהובות בלשון המתה על השלטונות. השטן הגדול ארצות הברית ונבחרת אנגליה. אני לא חוסל אפשרות שגם חלק מהשחקנים שמשתתפים בנבחרת ימצאו דרך כזו או אחרת כדי לבטא את מחאתם במהלך המשחקים האלה. It's just game. Maybe the countries they have problem, but for me, for the players, it's just game. הסגל מורכב מליגיונרים אירופאים לצד שחקנים מהליגה המקומית, עלייה לשמינית הגמר, תהווה הפתעה גדולה. אתם חמי תימאי שבג'אם ג'אני מיון, תימאי פוגולדי חובי חסן, אז שונס בלעזר אמן מוסאבי בהפורדור חסן. לפני כשבוע גם ההתאחדות האוקראינית הצטרפה למחאה ודרשה מפיפה להרחיק את איראן מהמונדיאל לקבות הפרות זכויות אדם וחלקה של המדינה בפלישה הרוסית לאוקראינה. לקריאה זו הצטרפו גם ספורטאים גולים איראנים. We ask FIFA to ban Iran because we want to tell the world that we don't have a normal government. The government which kill its own people, which kill teenagers, innocent teenagers, which attack this middle school student, arrest them, torture them, beat them to death, and kill them,
they do not deserve to be in an international community. המציאות הקשה במדינה לא תמנע מעשרות אלפי איראנים לשטוף את קטר השכנה, אך גם הם עשויים לנצל את הבמה כדי להשמיע את קולם נגד המשטר ועל הדרך לעזור לנבחרת להרים את המורל המקומי. בלי נכונות של המשטר להשתנות, לשנות את דרכיו, לשנות את מדיניותו, ואני ממש לא רואה שזה קורה, אז גם אם הגל הזה יידח במידה מסוימת, זה כמובן עניין של זמן עד שיבוא גל נוסף, ואני לא חושב שאפשר כבר להחזיר את השד הזה אל הבקבוק.